אתה? אוקיי, אז זה לא בסדר. מפתח התקציב זה פרויקט שמכיל ומציג מידע שקשור לכסף וקשור לממשלה. מנסה לעשות בזה איזשהו שכל. הפרויקט סורק עשרות מאגרי מידע שונים של הממשלה, ולא רק של הממשלה, ומאחד את הנתונים ומציג אותם לציבור בצורה שאמורה גם לאפשר בעצם תובנות לתוך המידע, וגם בצורה שמאפשרת גישה מאוד נוחה. אז למשל, זה עמוד הבית של הפרויקט, אפשר לגלול למטה וללמוד הרבה על איך עובד תקציב המדינה. אני ממליץ לכולם לעשות את זה, מיד אחרי שמסתיים את ההרצאה הזאת. כי זה ממש מעניין, באמת. יש לנו את ממשק החיפוש שלנו, שמאפשר לנו לחפש כל מיני דברים, כמו למשל... בוא נראה... בוא נחפש איזה משהו ככה אקטואלי. אורקל. אורקל קיבלה בממשלה כמעט 25 מיליון שקל. נראה לי שלא יערכו אותה יותר. להפך, להפך. יש מידע על החברה שאנחנו מביאים לרשם החברות. יש לנו פה מידע על, בוא נראה, מסך ההתקשרות עם הארגון. זה ערך בפטורים, נכון? חלק זה תמיכות, חלק זה פטורים, אז יש לנו פה מידע על כל הפטורים שאורקל קיבלה, משרד הבריאות, משרד החינוך, משרד האוצר, רשות האוכלוסין, וכן הלאה וכן הלאה. יש שם משהו ש... היה מכרז רגע, אם אתה מסתכל על IBM ומייקרוסופט, בוא נראה... המון, המון, לא, אני לא בא בטענה לאורקל. פשוט אנחנו פה, אז אמרתי נכבד אתכם בהרצאה. זה לא כסף ליקס, זה פטור מי. זה? פטור מי תשלום, אפשר להגיד. לא, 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 פטור מי. אני לא אכנס את כל הסוגים של הרכש, פטור מכרז בסך הכל אומר שהם קיבלו את זה בלי תהליך של מכרז מסודר, יש תהליך אחר שנקרא פטור ממכרז, זה גם מסודר. אם אנחנו רוצים לראות מה נרכש, אפשר ממש ללכת לכלל ההתקשרויות. אם זה שמורה רכה, זה שפק כאילו? זה אומר שלא פורסם הדוח בצורה. עד כאן. יותר מזה, אנחנו לא on the record. אוקיי, אפשר לראות את כל בעצם הפעולות הרכישות שאורקל קיבלה, או כל החוזים שאורקל קיבלה מול הממשלה. אז זהו, זו סתם דוגמה, בסדר? לאיזה סוגים של מידע יש לנו? רנדומלי. אפשר גם נגיד לחפש עיר כמו... עיריית אריאל. ונקבל מידע על העיר עצמה, כמות תושבים, הכנסות, ואותו דבר. פה נגיד יש מאיזה תקנות בתקציב, העיר הזאת קיבלה תמיכה. אז למשל אפשר לראות שהיא קיבלה מ... מענקי איזון ומענקים חד-פעמי ובינוי גני ילדים וכן הלאה וכן הלאה. אז זה הפרויקט, ויש פה הרבה מאוד מידע מסוגים שונים, ומה שאנחנו מציעים בהאקתון הזה לעשות זה לקרוא מסמך נהדר שהכנתי שמתאר מה אנחנו מציעים לעשות. בגדול זה, יש שני מסלולים. מסלול אחד זה אומר, בואו תמצאו אישו פתוח על איזשהו באג ותתקנו אותו. זה כיוון אחד. כיוון שני אומר, יש לנו כל מיני רעיונות לפרויקטים שהם לא קשורים לאתר, שבעצם עושים שימוש ב-API שלנו, ובואו תנסו לקנות משהו מאפס, שהוא מתבסס על API. אז כמה רעיונות לכאלה פרויקטים, וזה רק רעיונות, כי אפשר, אם יש לכם רעיון אחר, אז כאילו, נתחיל בעד. אז זה בתור השראה, בסדר? ראשון זה משווה הרשויות. בוחרים רשות, נגיד כפר סבא, ואז הוא מציע רשויות דומות. מה זה בדיוק דומות? זה חלק מהפרויקט, לדעת מה נחשב דומה. נגיד רעננה, ואז מתחילים להשוות מה ההבדלים מבחינת, כאילו, מה ההבדלים בין הערים, מה מבחינת גודל, מבחינת אוכלוסייה, מבחינת היקף אוכלוסייה, סוציו-אקונומי וכו'. ואז לראות כמה כסף כל עיר כזאת קיבלה, האם כפר סבא קיבלה יותר לתברואה או רעננה יותר לחינוך, או שאולי ההפך. וכמובן לנרמל את זה לפי מספר תושבים, מספר תלמידים. כל הדבר הזה קיים אצלנו. ואפשר להשתמש בו בשביל לייצר משהו שהוא מאוד מעניין לאדם שרוצה ללמוד על הרשות שלו. במקביל, סתם זה נשמע אולי מקרי, אבל כל הדברים האלה
כל אחד מהפרויקטים הקטנים האלה יכולים לעזור לנו גם בחזרה לתוך הפרויקט הראשי. אז הרעיון בדוגמאות האלה של מה שאפשר לעשות, זה דברים שהם self-contained לטובת ההאקתון, אבל מבחינתנו יכולים לתת הרבה ערך גם לטובת האתר הראשי. עוד פרויקט מעניין, האנשים שמאחורי העמותות. יש הרבה עמותות, ואנחנו רוצים לדעת, ויש עמותות שהן קשורות אחת לשנייה, אבל לא כל כך ברור איך. אבל כן אפשר למצוא כל מיני קשרים, למשל בשמות של מייסדים, שהם לפעמים אותו בן אדם, נגיד, מקים 10 עמותות, אז לכאורה הן לא קשורות, אבל בעצם הן כן קשורות, ואני יכול להראות לכם דוגמה. כל הנתונים של רשם העמותות נמצאים אצלנו. גם רשם העמותות נמצא אצלנו. לפי שמות, לפי כתובות, נגיד יש כל העמותות בעצם נמצאות באותה כתובת, או לפי בעלי תפקידים. בעלי תפקידים זה משהו שאפשר, שעדיין לא נמצא אצלנו, אבל אפשר לכתוב בסקייפר, במסגרת ההאקתון, אם אתם רוצים. ואז אני אתן לכם דוגמה, פשוט כי זו עמותה שבמקרה אני מכיר מהבית. אז יש איזה נתנאל סימן טוב, אפשר לראות שכל הכתובות של כל העמותות האלה בעצם מגיעות לאותו נתנאל סימן טוב, ויש לו גם חברה, אין לו סמכת לצליות להיות פרויקטים, אז בעצם אפשר לראות ש... חברת קש. אני לא יודע להגיד, אבל יש לו מרכז להעמקת הזהות היהודית, קרן להעצמת החברה האזרחית, זה המרכז לכתפי בית הבחירה, ומי שמכיר רק אחת, אולי יכול לטעות לחשוב שזה משהו אחד, בעצם בראייה הכוללת אפשר לקבל תמונה יותר מעניינת ויותר רחבה. אז זה האנשים שמאחורי העמותות, וחברות הכי טובות, שזה גם פרויקט של ניתוח נתונים ופלוס איזשהו ממשק משתמש לפי ראות עיניכם, ובכוונה אני משאיר את זה קצת כללי, כי באמת זה הרבה מקום ליוזמה אישית. אז שוב, יש לנו הרבה חברות, נגיד, אם אנחנו מסתכלים על המידע שיש לנו, נגיד, על אורקל ישראל, סתם בתור דוגמה, יותר בשם העמותות, אז לא כתוב יותר מדי, אבל אם מסתכל על ההתקשרויות שיש לה ועל החוזים שסחתם מול הממשלה, אנחנו יכולים ללמוד הרבה על החברה. ואז המטרה בעצם להשתמש במידע הזה של איזה חוזים יש לחברה מסוימת עם הממשלה בשביל לדעת יותר על החברה הזאת. ואז בהמשך אפשר גם להבין איזה חברות הן דומות אחת לשנייה, נגיד, להגיד, אוקיי, אורקל, IBM ומייקרוסופט הן בעצם שייכות לאותו תחום או לאותו, נגיד, מגזר בהייטק, בגלל שהן זוכות בחוזים דומים למשל, או שיש להן מילים דומות בתיאור של ההתקשרות. אז זה סוג של ניתוח נתונים, קצת ניתוח טקסט, והרבה עבודה עם דאטה. ומי שרוצה אבל לכתוב איזה ממשך משתמש, אז גם אפשר, זאת אומרת, אין פה כן ולא. והרעיון שלכם, אם יש לכם רעיון אחר שהוא נראה לכם מגניב ומעניין שאפשר לעשות עם הדאטה, לכו על זה, אנחנו לא אומרים לא, ואם לא אוהב את זה ממש, אז גם נשלב את זה בפנימה לתוך האתר, בכיף. דבר, תתרשני את הדאטה. כן, אוקיי. כל הדאטה נגיש בדאטה או בג'ט או רג'י, שזה ממשק שנקרא רידש, ואפשר בעצם לעשות שאילת SQL.